בוקר טוב, שבוע טוב, תודה שהצטרפתם לי היום, יום ראשון, השלישי ליוני 2018, ואנחנו עם הסקירה השבועית של שירות המנויים, סקירה על מניות נבחרות מישראל ומארצות הברית. מכיוון שלא מצאתי אף מניה שאני יכול לנתח אותה לישראל, מכל שלוש האסטרטגיות, לכן הסקירה הזאת תהיה מאוחדת, כאשר אני רוצה לנתח עבור ישראל את מה שבכותרות היום, המחירה או האי-מחירה של בנק איגוד לבנק מזרחי. בואו נתחיל עם מניית מזרחי טפחות. על המסך אנחנו רואים את שלושת הממדים של מזרחי טפחות, גרף יומי שבועי וחודשי. אפשר לראות על הגרף החודשי את מגמת העלייה המאוד מובהקת של המניה, כאשר באמצע אנחנו רואים שנתיים שהמניה הזאת דשדשה באזור של ה-5,000, ומרגע שהיא פרצה אותו חזרה המניה לעלות, עד שקובעת את השיא מעל 7,070 שקלים למניה. אם אנחנו מסתכלים על ה-OBOS, אנחנו רואים שבכל שלושת הממדים אין כרגע איזשהו מצב של קיצון, ואם אנחנו מסתכלים על כניסת הכספים או זרימת הכספים על הגרף היומי, אנחנו רואים שסך הכל יש תיאום בין מעט זרימת הכסף לגרף המחירים, אולי עם סטייה קלה, סטייה שלילית קלה. אז מה שאנחנו יכולים להבין משלושת הממדים, שמזרחי יכולה להמשיך לעלות, אין כרגע מה שיעצור אותה מבחינת הקיצון, היא לא נמצאת בכלל באזור הזה. עכשיו בואו נסתכל על בנק איגוד. בנק איגוד לעומת מזרחי היה בכל שלושת הממדים במצב של קיצון, ואפשר לראות זאת באזור הזה שכאן, אפשר לראות זאת בגרף השבועי מנובמבר ואילך, אפשר לראות זאת גם על הגרף החודשי, ובכל הממדים הוא היה במצב של קיצון, זאת אומרת, היה ברור לנו שהפוטנציאל באיגוד כלפי מעלה היה נמוך, וההיפוך היה צריך להגיע, זאת אומרת, גם אם המניה הייתה מגיעה למצב של אוברבוט אקסטרים, עדיין הפוטנציאל להמשך הוא קטן. זאת אומרת, ברגע שאני מסתכל על איגוד ואני מסתכל על מזרחי, הרי ברור לי שמזרחי, החל מנובמבר 2017, הייתה עדיפה על איגוד. עכשיו אני רוצה להתמקד ספציפית על האזור הזה שבין נובמבר 2017 ועד היום. לכן אני אעמיד את שני הבנקים אחד מול השני, גרף שבועי בשניהם. נתחיל עם הידיעה שיצאה ב-28 לנובמבר 2017 שמזרחי רוכש את בנק איגוד לפי שווי של 1.4 מיליארד שקלים. זה כמובן התפרסם בכל הרשתות. בואו נסתכל מה קרה סביב ה-28 לנובמבר בשני הבנקים. בצד שמאל אנחנו רואים את מזרחי גרף שבועי, והחץ הזה מצביע על השבוע שבו התפרסמה הידיעה על הרכישה, והסימול כאן של החץ על בנק איגוד זה השבוע שהתפרסמה הידיעה. מה שאנחנו רואים כאן על הגרף של בנק איגוד זה בדיוק האמרה של קנה בשמועה מכור בהודעה. מרגע שהתפרסמה ההודעה, למעשה בנק איגוד לא קבע יותר שיא חדש. אנחנו רואים שמנובמבר 2017 ואילך לא ראינו שיא גבוה יותר. מה שאנחנו רואים שבמרץ השנה קבע בנק איגוד תקרה כפולה, זאת אומרת מנקודת הפרסום ההודעה ועד מרץ 2018, בנק איגוד לא הוסיף אפילו שקל אחד לרווח. בעוד שבבנק מזרחי זה האזור של מרץ 2018, מכאן ועד כאן יש לנו כ-8%. ומה קרה אחרי אמצע מרץ ואילך? בנק איגוד החל מכאן למעשה לרדת כאשר הוא מתוחזק למעשה על השמועה שהרכישה הזאת לא תתבצע בסופו של דבר, ואכן עד הנמוך שהוא השיג בשבוע האחרון הוא ירד סך הכל כ-23%, בעוד שבנק מזרחי ירד בסך הכל כ-2%. אז יש לנו פה מבט נוסף על כל מה שקרה למעשה מאחורי הקלעים. זו דרך נוספת כדי לבדוק למעשה במי כדאי יותר להשקיע, האם בחברה שרוכשת או בחברה שנרכשת. עכשיו בואו נעבור למניות מארצות הברית, ובואו נעיף מבט על דוח חוזק ועוצמת מניות דרך תוכנת ג'ק בר אלרט.
על המסך אנחנו רואים את תוכנת ג'ק בר אלרט, תוכנת המנויים שבעזרתה ניתן לצפות בחמש קטגוריות שונות. בואו נעשה אימפורט, קובץ מהאתר, תאריך של היום, אנחנו רואים כאן את כל החמישה קבצים, יש לנו כאן מניות מארצות הברית, ישראל, מדדים וכו'. בואו נפתח את מניות ארצות הברית, טבלה מלאה, ונרחיב כאן את כל החלון, אנחנו רואים שיש לנו פה 1860 מניות, אלו הן מניות הכי סחירות מבין 8,000 המניות ותעודות הסל הקיימות בארצות הברית, כאשר הסינון כאן הוא על מחיר המניה שהוא מעל $5 ומחזור מניות מעל 500,000 מניות ביום. עכשיו אנחנו נתחיל עם האסטרטגיה הראשונה, אסטרטגיה TOT, בואו נבחר אותה מהתפריט, ויש לנו כאן 16 מניות, כל המניות האלה אמורות להתאים מבחינת הסחירות, אבל רק חלק מהן באמת מתאימות, על פי הכללים של האסטרטגיה. יש לנו כאן חלק מהמניות שהן מניות שמתקרבות ל-TOT, יש לנו פה חלק מהמניות שהן מניות שכבר היו ב-TOT ומתרחקות מ-TOT, אבל כל עוד הן בסביבה, הן מופיעות כאן בתוך הטבלה. בואו נסתכל על המניות. יש לנו כאן את 16 המניות, נתחיל לעבור אחת אחת ומיד נפסול את המניות שהן לא מתאימות לאסטרטגיה. נתחיל עם המניה הראשונה. המניה הראשונה, סימול IRDM, זו מניה שהתחילה את המהלך שלה, כמו שאנחנו רואים, ממצב של oversold extreme עד מצב של overbought, אולי אפילו overbought extreme. אם נסתכל כאן על הטבלה, נסתכל על IRDM, נוכל לראות שחסר לה קצת כדי להיכנס למצב של TOT. אני מזכיר לכם, צריכה לקבל כאן ציון של 100 ומעלה. וכרגע, כמו שאנחנו רואים, המניה קבעה כאן שיא חדש, ומאותו שיא עד לסגירה היא גם ירדה כאן כ10%. כרגע המניה הזאת היא עדיין לא ב-TOT, כי אם היא פותחת מחר ויורדת, אין סיכוי שהיא תהיה ב-TOT. אם היא פותחת מחר ועולה, יש בהחלט מצב שהיא נכנסת ל-TOT. אז המניה הזאת היא אכן מתאימה, אבל צריך לשים לב גם כמובן לעוד פרט. אם אני אסתכל על IRDM, ונוכל לראות כאן את כל הנושא הזה של הסטופ, הסטופ שלה הוא קרוב ל-4%, הוא לא קטן, מה שאומר שאם תשקיעו כ$3,000, אתם עלולים להפסיד כ$120. כדי להקטין את מחיר ההפסד, ניתן כמובן לחתוך את הכמות, ובמקום לקחת 200 מניות אפשר לקחת פחות, אבל לא לוותר על הסטופ הזה, כי הסטופ הזה הוא למעשה חישוב של התנודתיות של המניה. זה אומר שאם תיקחו פחות מזה, וזה דרך אגב המינימלי ביותר, אם תיקחו פחות מאשר 4%, אתם עלולים בתוך היום להיזרק החוצה. אז זאת המניה הראשונה. המניה הבאה, GILL, אנחנו רואים שהיא מניה שפתחה כאן בפער, מה שהוביל אותה בסופו של דבר להיכנס למצב של TOT, לכן אני במקרה הזה מוותר על המניה הזאת. והמניה הבאה, LHO, LHO, שימו לב, נראית בסדר גמור, התחילה ממצב של oversold, רואים כאן את העלייה שלה, יש פה בדרך איזשהו gap, הגאפ הזה הוא לא זה שלמעשה דחף או הוציא את המניה למצב של TOT ומעל הרצועה. אפשר לראות שלאחר מכן יש לנו איזושהי אתנחתה והמניה חוזרת לעלות ונכנסת כרגע למצב של TOT. לכן המניה הזאת היא למעשה מניה שמתאימה כבר בתחילת המסחר, כי היא כבר נמצאת ב-TOT. המניה הבאה, PK, גם PK, כמו שאנחנו רואים, ממצב של oversold extreme בנקודה הזאת עד מצב של overbought extreme, היא עדיין לא ב-TOT. אפשר לראות שהרצועות לא קיבלו עדיין את הציון 75, אני מזכיר לכם 75 זאת הרצועה העליונה של TOT. אם אני אסתכל על המניה כאן, PK, נוכל לראות שהציון של ה-TOT band עומד על 60 ולא על 75, מה שאומר זאת מניה שמתקרבת למצב של TOT, לכן צריך לעקוב אחריה מחר עם תחילת המסחר ולראות האם המניה הזאת מגיעה אל הרצועה העליונה. איך אני יכול לדעת האם היא מגיעה לרצועה העליונה? יש לנו פה את העמודה TOT price,
כאשר המניה תגיע לאזור של $32.70, זה אומר שהיא הגיעה אל הרצועה העליונה. בואו נסתכל על המניה הבאה. יש לנו כאן את רלף לורן. רלף לורן, ראינו אותה גם בחדר הלימוד האינטרנטי. כרגע עדיין נמצאת במצב של TOT, גם למחר לפתיחה. יש לנו פה את SE. SE גם היא נמצאת במצב של TOT, בדיוק כמו שאני אוהב את זה, ממצב של Oversold Extreme למצב של Overbought Extreme. רואים פה את כל העלייה, והיא נכנסת ביום שישי למצב של TOT. יש לנו פה את TIF. TIF בעייתית, מכיוון שהגאפ הזה שכאן הוא זה שלמעשה הכניס את המניה ל-TOT, לכן היא לא מתאימה. טריפ, TRIP, טריפ אדוויזור, גם זאת מניה מצוינת ל-TOT. הגאפ שכאן הוא לא זה שהשפיע, אנחנו רואים פה בבירור שהגאפ הזה הוא לא זה שיצר בסופו של דבר את ה-TOT, אלא כל המהלך הזה שאנחנו רואים פה הכניס את המניה בסופו של דבר למצב של TOT, כבר כשהמניה מסיימת ביום שישי, כמו שאנחנו רואים, עם הציונים שמאפשרים למעשה לעקוב אחר המניה כבר בפתיחת המסחר מחר. X-Ray, X-Ray מניה מן העבר השני, מניה חלשה. אם אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים שהמניה הזאת נמצאת במגמת ירידה מובהקת, רואים את הרצועות כל הזמן כלפי מטה, מפעם לפעם המניה הזאת עושה איזשהו תיקון כלפי מעלה, ואנחנו למעשה בונים על התיקון הזה שאמור להתרחש כעת. שימו לב שחסר לה טיפה כדי להגיע למצב של TOT. כמובן שאפשר להסתכל אחד נמצאת הרצועה לפי הטבלה, כך שהמניה הזאת יכולה להתאים גם כן מחר לאסטרטגיה TOT. יש לנו פה את YEXT, גם מניה שנמצאת כאן במגמת עלייה יפה, מרשימה, מצב של Oversold עד מצב של Overbought. נכון שהנר האחרון הוא זה שהכניס את המניה למצב של TOT בצורה מאוד מאוד אגרסיבית, אבל זאת מניה שבהחלט אפשר לעקוב אחריה מחר. ZTO, ZTO מלווה אותנו כבר מספר ימים, כמו שאנחנו רואים, היא עושה כאן את התיקון לרוחב, אבל היא עדיין נמצאת במצב של TOT, כי היא נמצאת מעל הרצועה כמו שאנחנו רואים, וגם במצב של Overbought Extreme. צריך להבין, כאשר מניה נמצאת הרבה זמן במצב הזה, התנועה שכנגד תהיה, בדרך כלל היא תהיה אלימה, והצפי מהמניה הזאת בסופו של דבר יהיה כנראה לסגור כאן את הגיפ. אם היא תרד מתחת לנמוך של ה-29 למאי, הדבר הזה, רבים מאוד הסיכויים שהיא באמת תרד בסופו של דבר ותסגור כאן את הגאפ הזה. אני יודע שאתם שואלים למה במקרה הזה אני כן לוקח את המניה הזאת למרות הגאפ שהיא יצרה כאן, והסיבה היא שהמניה יצרה את הגאפ לאחר שהיא נכנסה ל-TOT. זאת אומרת, היא נכנסה ל-TOT, למחרת היא פרצה עם גאפ, זאת הייתה נקודת למעשה נקודת הכניסה, ומאז כמו שאתם רואים המניה מתקנת לרוחב, זאת אומרת היא לא המשיכה במגמת העלייה. יש לנו פה את BTU, שגם היא ממצב של Oversold למצב של Overbought. סך הכל יש לנו פה לא מעט מניות כמו שאנחנו רואים שעומדות בהחלט בכללים של TOT, ממצב של Oversold למצב של Overbought, בלי גאפים, מספר ימים רב של עליות כמו שאנחנו רואים, בהחלט מניה מצוינת. שימו לב רק שהיא הייתה כבר ב-TOT, חזרה טיפה אחורנית, כרגע היא נמצאת קרוב מאוד לרצועה, צריך להמתין למחר לפתיחה ולראות מה קורה איתה. וארבע המניות האחרות, דויטשה בנק. דויטשה בנק מניה שגם היא נמצאת ב-TOT, אבל קחו בחשבון שזאת מניית ארביטראז'. דויטשה בנק נקבעת בבורסת גרמניה, לכן אני מעדיף לא להתעסק עם מניות שאלו מניות ארביטראז', מכיוון שאני לא יכול להגיב בזמן. בורסת גרמניה נפתחת כמובן ב-10 בבוקר שעון ישראל, בורסת ניו יורק נפתחת ב-4:30 אחר הצהריים, לכן בהפרש הזה אני לא לוקח כרגע בחשבון את הפרמרקט, אבל בהפרש הזה אני עלול לא לצאת ממניה כשאני צריך לצאת ממנה.
והמניה הבאה FL, גם אותה ראינו בחדר הלימוד האינטרנטי. זאת מניה שלא מתאימה בגלל הגאפ שהכניס אותה פה, הנר הזה כאן הכניס אותה למצב של TOT, לכן היא לא מתאימה. ויש לנו פה את FOSL, גם היא מצוינת, זו מניה שהתחילה ממצב של oversold בקטע הזה, לכל אורך הדרך היא עולה, נכנסת למצב של TOT למעשה, עד לשלב הזה היא לא הייתה ב-TOT, ועכשיו היא מגיעה כאן ומשלימה את החסר, דהיינו גם הגעה לרצועה העליונה, גם מצב של overbought extreme על ה-OBOS. והמניה האחרונה, HFC, HFC גם כן מצוינת, מניה שהתחילה במצב של oversold, רואים פה את כל העליות, במהלך כל העלייה הזאת לא היה פעם אחת שהמניה הזאת הייתה במצב של קיצון, ורק למעשה ביום שישי היא נכנסת למצב הזה, אפשר לראות בהחלט שהיא כבר, אם היא לא תרד בפתיחה, זאת מניה שלמעשה מיועדת לשורט כבר בפתיחת המסחר. אז אלו למעשה המניות, זאת אומרת נותרנו כאן עם 13 מניות שדי מתאימות, כך שהמבחר שיש פה הוא בהחלט מבחר מצוין למחר עם פתיחת המסחר. בואו נעבור לאסטרטגיה הבאה. האסטרטגיה הבאה שלנו, G-Enter, יש לנו פה בסך הכל 7 מניות. אני מזכיר לכם ש-G-Enter למעשה הצטרפות אל המגמה השלטת בטווח הקצר, דהיינו, אם זאת מגמת עלייה, תופיע ספרה אחת תחת עמודת G-Enter, זה אומר שהמניה הזאת עושה כעת תיקון כלפי מטה, ומגיעה לאיזשהו רמת תמיכה שממנה היא אמורה עכשיו להתהפך ולחזור אל מגמת העלייה. אם זאת מניה במגמת ירידה, תופיע כאן הספרה מינוס אחת, דהיינו מניה שמתקנת כעת כלפי מעלה, מגיעה לרמת התנגדות ואמורה עכשיו לעשות את פניית פרסה ולהמשיך את מגמת הירידה שלה. כמובן שאני מחפש שה-OBOS יהיה בכיוון הנכון, במגמת עלייה אני רוצה שה-OBOS יהיה למטה, במגמת ירידה אני רוצה שה-OBOS יהיה למעלה, ואם אני מסתכל כאן אני יכול לראות שסך הכל במניה הזאת שמניה במגמת עלייה, ה-OBOS נמצא באמצע, וכאן ב-WC הוא כבר נמצא למעלה, זאת אומרת ככל שהוא נמצא יותר למעלה הפוטנציאל שלי אחר כך, כי אני מצטרף אל המגמה עולה, הפוטנציאל שלי יהיה קטן יותר. בואו נסתכל על חלק מהמניות. המניה הראשונה שנתחיל איתה ב-G-Enter תהיה מניית MTB, סימול MTB, M&T Bank Corporation, ואנחנו רואים כאן את שלושת הממדים, גרף יומי, שבועי וחודשי. אני תמיד בודק ב-G-Enter, מכיוון שאני מצטרף למגמה, אני תמיד בודק גם את שלושת הממדים, כדי לראות איך נראים הממדים הגדולים. עכשיו שימו לב לדבר מאוד יפה. את ה-G-Enter שקיבלתי על המניה הזאת, קיבלתי ביומי. וה-G-Enter ביומי הוא G-Enter שלילי, ואפשר לראות את זה בצורה מצוינת כאן, כיצד המניה שברה כאן את הרמה, וחוזרת לבדוק אותה הפעם כרמת התנגדות. זאת אומרת, אם אני מסתכל בטבלה, מסתכלים פה על MTB, אני רואה שהיא ב-G-Enter קיבלה מינוס אחת, שהכוונה כמובן, זו מניה שמיועדת לשורט, מניה שנמצאת במגמת ירידה בטווח הקצר, עושה איזשהו תיקון כלפי מעלה, מגיעה לרמת התנגדות, ומכאן היא אמורה לחזור ולרדת, ולמעשה לתת לנו כאן הזדמנות לשורט. עכשיו למה חשוב להסתכל גם על הממדים הגדולים? כי בממדים הגדולים אנחנו רואים שהמניה נמצאת במגמת עלייה, אפשר לראות את זה בצורה מאוד ברורה, וכל התיקון שהיא עשתה למעשה בחודשיים האחרונים, כל התיקון הזה היה למעשה תיקון של המגמה העולה, זאת אומרת G-Enter חיובי לטווח הארוך, אפשר לסמן את זה כאן, ואפשר לראות כיצד המניה יורדת, לבדוק את הרמה הזאת, הפעם כרמת תמיכה, G-Enter חיובי, אני יכול לסמן זאת גם על הגרף החודשי, רואים את זה בצורה מאוד ברורה, כיצד החודש האחרון, זאת אומרת חודש יוני, שרק התחיל, נמצא כבר מעל הרמה הזאת, ומוכיח אותה כרמת תמיכה. עוד דבר אחד שיכול לאשר את מה שאני חושב,
זה מה תזרימת הכסף. תסתכלו כיצד מה תזרימת הכסף לא תואם בכלל לגרף המחירים. זאת אומרת, בעוד שאנחנו רואים על הגרף היומי ירידה, מתחת לפני השטח אנחנו רואים דווקא שנכנסים כספים. לכן השבירה הזאת שכאן, יכול להיות שבסופו של דבר תתברר כשבירת שווא, ודווקא יהיה נכון לקחת פה בנקודה הזאת לונג, וזה יקרה אם וכאשר אנחנו נראה את המניה מטפסת מעל הרמה הזאת של 175 דולר למניה. יש הבדל כמובן בין הקו הזה שנוצר כאן כקו תמיכה, קצת יותר גבוה מאשר הקו הזה שאנחנו רואים כאן של השיא. השיא הזה עומד על 173.70, ואילו קו התמיכה נוצר טיפה מעל ברמת 175 דולר. לכן אם אנחנו נראה את המניה הזאת דווקא מטפסת מעל 175 דולר, זה ייתן לנו אישור למה שאנחנו רואים על הממדים הגדולים. מאוד מאוד מעניין את המניה הזאת למעקב לטווח ארוך. בואו נסתכל על המניה הבאה. המניה הבאה מניה עם הסימול IRET, מניה מתחום הנדלן או תעודת צהל בתחום הנדלן. אנחנו רואים שקיבלנו את התעודה הזאת כג'י-אנטר חיובי, ואפשר לסמן פה את הרמה, ירידה לבדיקת הרמה הזאת כרמת תמיכה. עכשיו אנחנו מסתכלים על הגרף השבועי והחודשי, ופה אנחנו רואים בדיוק ההפך. זאת אומרת, אנחנו רואים כאן מגמת ירידה מאוד מאוד ברורה, אנחנו רואים את החזרה כאן, את התיקון העולה שמחזיר את המניה לבדוק את רמת ההתנגדות שנמצאת באזור הזה שכאן. זאת אומרת, יש לנו פה למעשה שני דברים הפוכים זה לזה. G-Enter חיובי בגרף היומי, G-Enter שלילי בגרף השבועי והחודשי. אם אנחנו מסתכלים מתחת לפני השטח, אנחנו רואים שסך הכל הוא תואם לגרף המחירים, לא מעבר לזה. אני יכול למתוח כאן את אותו קו שאנחנו רואים כאן, אפשר למתוח אותו פה, אפשר לראות שפחות או יותר הוא תואם לגרף המחירים. אז מה עושים במקרה כזה? אם אנחנו נראה את המניה מטפסת מעל 5.60 דולר, זאת אומרת כנראה שמה שאנחנו רואים כאן זהו השינוי הראשון בתודעה של המניה הזאת שעוברת לתודעה של לונג על הגרף היומי, מה שיוביל אחר כך אולי לתודעה של לונג גם על הטווחים הגדולים יותר. לכן מאוד מאוד חשוב תמיד לשים האחד מול השני, את מה שאנחנו רואים באופן מיידי אנחנו רואים אותו על הגרף היומי, את מה שאנחנו נראה מאוחר יותר אנחנו נראה את זה על הממדים הגדולים, והרמה הזאת של 5.60 דולר, היכן שהמניה הגיעה ביום שישי האחרון ולא הצליחה לפרוץ אותו, זאת בדיוק הרמה הזאת של כאן, בדיקתה כרמת התנגדות. לכן עלייה מעל זה בהחלט תעשה פה איזשהו שינוי, ותיתן לכם אולי הזדמנות להתחבר במקום הטוב ביותר להתאבות של מגמה עולה. בואו נסתכל על המניה הבאה. המניה הבאה, סימול CF, CF Industries. מה שאנחנו רואים פה הוא בהחלט תואם לכל שלושת הממדים. זהו G-Enter חיובי שמתחיל בנקודה הזאת שכאן, בחלק האחרון. זהו G-Enter גם מימד רחב יותר, כמו שאנחנו רואים, רק שאנחנו כרגע רחוקים מהקו הזה. אפשר גם לראות אותו על הגרף החודשי. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים מגמה עולה בכל החזיתות, אנחנו רואים כרגע תחנה באחד השלבים של העלייה בממדים הגדולים, וזהו השלב כרגע שהמניה נמצאת בו, תחנה למעשה ללונג. אם אנחנו מסתכלים על ה-OBOS, אנחנו רואים שבממדים הגדולים הוא עדיין לא נמצא במצב של קיצון, אבל הוא כמובן נמצא בחלק העליון, כך שכרגע היעד של המניה מהרמה שהיא נמצאת בה כעת, האזור של 40 דולר, היעד יהיה לאזור של ה-45 דולר, ולאחר מכן אפשר יהיה לבחון מה קורה כאשר אנחנו נראה את ההתנהגות של ה-OBOS, האם הוא נכנס כבר למצב של קיצון או קיצון אקסטרים. בואו נעבור עכשיו לאסטרטגיה השלישית, ואני מדבר על הסאפורט. כאן אנחנו נראה פה מלא מניות. אני מזכיר לכם שסאפורט, יש פה שני פרמטרים. הפרמטר הראשון, המניה חייבת להימצא במצב של קיצון, לא משנה כרגע אם זה אוברסולד או אוברבוט. אנחנו רואים כאן בצורה ברורה שכל המניות, בלי יוצא מן הכלל, או מעל 50,
או מתחת למינוס 50. והפרמטר השני, המניה הגיעה עכשיו לרמת תמיכה או רמת התנגדות, ויוצרת רצפה כפולה או תקרה כפולה. ואם אני מסתכל על הטור של ה-OBOS support, כל מה שמסומן בציון 1, זה אומר מניות שהגיעו ויצרו תקרה כפולה, דהיינו מניות שמיועדות לשורט, וכל מה שמופיע עם מינוס 1, אלו מניות חלשות שהגיעו לרצפה כפולה, תמיכה, ומיועדות למעשה ללונג. אני חייב להדגיש, האסטרטגיה הזאת היא לא אסטרטגיה שמתאימה ל-G-Enter, דהיינו הצטרפות למגמה השלטת, אלא משהו שיותר דומה ל-TOT, או משהו ביניים שמקדים קצת את ה-TOT. בחרתי מפה שתי מניות לדעתי שכדאי להסתכל עליהן. בחרתי את אמזון, שראינו אותה בחדר הלימוד האינטרנטי, והמניה השנייה, DPZ Domino's Pizza. בואו נסתכל על שתי המניות. תחילה, מניית אמזון. מניית אמזון, מניית חלום, אפשר להסתכל כאן על הגרף החודשי ולראות את העלייה הבלתי רגילה של המניה הזאת, מרמת ה-100 דולר באזור 2012 עד רמת ה-1600 דולר ב-2018. זאת אומרת, תוך 6 שנים המניה הזאת עשתה 1600% או פי 16 על העון שהושקע באמזון. מי שהשקיע 1000 דולר, יש לו היום 16 אלף דולר בתיק ההשקעות. אבל השאלה היא, מי החזיק מעמד כל כך הרבה זמן? כי כשאתם מסתכלים גם עכשיו, אתם מפחדים, אתם אומרים, המניה הזאת עלתה כל כך הרבה, אין שום סיבה בעולם שלא תעשה עכשיו איזשהו תיקון. לכן, כאן נכנס לעזרתנו האינדיקטור OBOS, שיכול להגיד לנו מתי באמת אני צריך להתחיל לחשוש. אז אם אני מסתכל על הממד הכי גדול כרגע פה, חודשי, אני רואה שלמרות כל העליות, אמזון בכלל לא נמצאת כאן באיזשהו מצב של קיצור. זאת אומרת, אמזון יכולה להמשיך ולעלות. אם אני אקח ואני ארחיב ואני אגש לגרף רבעוני, אנחנו רואים שגם בגרף הרבעוני, אמזון לא נמצאת בקיצור. זאת אומרת, היא יכולה עדיין להמשיך ולעלות. עכשיו אנחנו נרד בממדים. אנחנו רואים שהממד השבועי, אמזון נכנסה פה למצב של קיצון, מה שאומר שהפוטנציאל להמשך הולך וקטן. זאת אומרת, יהיה פה תיקון בהתאם לממד הזמן, תיקון של מספר שבועות, ולאחר מכן יכולה להמשיך לחזור למגמת העלייה, כל עוד החודשי והרבעוני לא נמצאים באיזשהו מצב של קיצון, אז אני יודע שכל עצירה או כל ירידה או כל תיקון הוא לצורך עלייה גבוהה יותר לאחר מכן. אם אני מסתכל על הגרף היומי, אני רואה שהיא עדיין לא נמצאת בקיצון. עכשיו, היא הגיעה אלינו למה? היא הגיעה לנו כספורט, כמניה שהגיעה למצב של תקרה כפולה. אם אני אסמן את זה כאן, נוכל לראות שאמזון נמצאת כאן על רמת ה-C, או טיפ-טיפה מעל רמת ה-C, כך שאם היא פורצת את הרמה הזאת, עדיין יכולה להמשיך ולעלות עד שהיא תיכנס למצב של אוברבוט אקסטרים. זאת אומרת, אני לא יכול לשים את האצבע ולהגיד עכשיו, כי היא לא נמצאת במצב של TOT, אבל אני יודע שיש לה כרגע במספר ימים עד מספר שבועות, היא יכולה עדיין לעשות איזשהו מהלך, מהלך עולה, ולאחר מכן יגיע איזשהו תיקון טוב של מספר שבועות. מה שאני רואה מתחת לפני השטח, אני רואה שיש לנו פה מניה חזקה מאוד, כל הזמן נכנסים פה כספים לאמזון, ומעצמת הכסף כבר פרץ מזמן את השיא שלו, בעוד שעל הגרף אנחנו עדיין לא רואים את זה. זה ביטוי בלתי רגיל לעוצמה של המניה הזאת. עכשיו בואו נסתכל על דומינוס פיצה. דומינוס פיצה לא פחות מאשר מניית אמזון, היא עשתה פה עלייה מרמת ה-30 דולר ועד רמת ה-250 דולר. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על פי 8, דהיינו 800% שהמניה הזאת עשתה במהלך של 6 שנים. גם פה שימו לב שבחודשי היא עדיין לא במצב של קיצון. זאת אומרת, למרות שהיא נמצאת כאן בסי, למרות שכל החודשים האלה שהיא עלתה, היא עדיין לא נמצאת כאן באיזשהו קיצון. הפעם האחרונה שהיא הייתה כאן בקיצון, כמו שאנחנו רואים בשנה שעברה, היא הגיעה קצת בקצה, עשתה פה איזשהו תיקון של כמה חודשים וחזרה לעלות, כאשר היא נמצאת כרגע בדיוק באותה נקודה שבו היא הייתה ביוני 2017, דהיינו בדיוק לפני שנה. אם אני מסתכל על השבועי, אני רואה שהיא עדיין לא בקיצון.
ורק ביומי אני רואה שהיא נכנסה כאן לקיצור, זאת אומרת, בהחלט יכול להיות פה איזשהו מצב של תיקון, שישחרר קצת את הלחץ ביומי, ויאפשר לה לעלות מעבר למה שהיא עלתה עד עכשיו. אז אם צריך לבוא כרגע תיקון גם ביומי, עד לכאן הוא אמור להגיע, אז יש לנו פה את הרמה הזאת שכאן, האזור של 235, ואם אני אסמן אותו על השבועי, אני מדבר בערך על האזור הזה, זאת אומרת, המניה יכולה לתקן כאן מספר ימים, ולאחר מכן לחזור ולעלות. אם אני אסתכל על הרבעוני, אז גם פה אנחנו רואים שהיא עדיין לא נמצאת פה באיזשהו מצב קיצון או קיצון אקסטרים, משהו שאני יכול להגיד באופן די ברור שצריך להגיע כאן איזשהו תיקון של מספר חודשים. לדוגמה, כמו שאנחנו הולכים לראות עכשיו במניה הבאה, מניה טאוור הגיע בחודשי למצב קיצון אקסטרים, היה ברור שיגיע כאן תיקון של מספר חודשים, וזה בהחלט מה שקרה. בואו נעבור עכשיו לבדוק את טאוור. אז בטאוור, כמו שאנחנו רואים, גם בגרף החודשי, גם בגרף השבועי, אנחנו רואים כאן את הקיצון שהיא הגיעה אליה, ומהאזור הזה, האזור של דצמבר 2017, תחילת השנה הזאת, אנחנו רואים מספר חודשים שהמניה מתממשת, התממשה בצורה יפהפייה, מרמת ה-38 דולר ועד ל-22 דולר, משהו כמו 40% ירידה. וכמו כל שבוע, אני שולח את היונה לבדוק האם קלו המים על פני האדמה, והיונה חוזרת כל פעם ללא שום סימן, כאשר אנחנו רואים שבימים האחרונים, טאוור עולה, וזה בהחלט יכול להכניס איזושהי תקווה בכל מי שמחזיק בטאוור, אולי זה הסימן שאני מחפש, אז לא. העלייה שאנחנו רואים כאן נובעת מכך שטאוור הייתה על הגרף היומי במצב של אוברסולד אקסטרים, וכמו שאנחנו רואים, היא לאט לאט משתחררת כאן מהקיצון, היא עדיין לא השתחררה, זאת אומרת טאוור יכולה להמשיך לעלות, אבל עדיין זה לא סימן לכך שטאוור חוזרת לעלות, אני מדבר על הטווחים היותר גדולים. אם אני מסתכל על מצלמת הכסף ואני רוצה נגיד להתעלם מאותו ירידה קשה שקיבלנו כאן עם פרסום הדוח ואני אתקרב כמה שאני יכול יותר כדי להעלים את אותו יום, תסתכלו מה אנחנו רואים כאן, למרות שיש פה פריצה של איזושהי רמת C האחרונה, על מצלמת הכסף אנחנו לא רואים את זה, זאת אומרת, עדיין המוכרים כאן שולטים, הם מחכים למחירים גבוהים יותר בשביל למכור. זה ייקח עוד קצת זמן, לכן אני כל שבוע עוקב אחר המניה הזאת, סך הכל התיקון שאנחנו רואים בממדים הגדולים הוא תיקון מתבקש. זהו, עד כאן הסקירה השבועית בשירות המנויים, סקירה על מניות מישראל ומארצות הברית. אנחנו ניפגש מחר בערב בחדר הלימוד האינטרנטי ללוח הפעילויות החדש. הוספתי גם את יום שני אחת לשבועיים בתוספת לימי חמישי הקבועים שבו אנחנו נפגשים בחדר הלימוד האינטרנטי. אם אתם לא מנויים ואתם רוצים לקבל את דוח חוזק מניות בכל בוקר, רוצים להצטרף לחדר הלימוד האינטרנטי ולקבל גם את הסקירות, אתם מוזמנים כמובן להיכנס ולהירשם לחודש ניסיון בכתובת שמופיע כעת על המסך, וליהנות משלל הפעילויות שיש לנו כאן בשירות המנויים. תודה רבה לכם שהצטרפתם אליי, וניפגש מחר בערב, החל מהשעה 9:00.